אה, זהו, מההתחלה. רגע, מה קרה לי? אוי אוי אוי. שומעים אותי או גם לא? כן, כן, שומעים בטח. אבל אני לא רואה כלום. מה קרה? לא רואים אותי? כן, כן, רואים, רואים רואים אותך ושומעים. מצוין, אצלנו הכל רגיל. אז הכל למה? רגיל. רגע, נגעתי פה במשהו. שיעזור לי. או, נגעתי כנראה. מה קרה לי? למה, רב, למה אתה חושב שלא לא שומעים ולא יודע רואים? מה קרה. אתם רואים, כבר היה יותר מדי טוב, אה? לא, הרב, רואים ושומעים אותך, הכל רואים בסדר. אבל ושומעים. אני לא רואה אתכם. כן, יש לך תצוגות של וידאו בכל מיני מצבים. תחפש בפינות, תלחץ שם על משהו בפינה, הוא יפרוס לך שוב את יש המסכים של בפינה כולם. כזה, הכל בסדר. כאלה ריבועים כאלה, בצד ימין עכשיו למעלה יש כאלה אני ריבועים. רואה אתכם. לא? אבל אני לא יודע אם אם הצלחתי ללחוץ על הגותית. אתה, הרב, הכל בסדר, אנחנו רואים אותך ומקליטים, הכל עובד כמו שצריך. טוב, אשריכם. אני צריך להיזהר לא לגעת. אם אני נוגע, אני ישר מקלקל. ישמרו לכם נגוע בקצהו. לא שומעים. זה בדיוק פרשת שבוע, דני. כן, פרשת השבוע. רבבי, בינתיים תקרא לאיש דיגיטל שלך שיבוא. מי זה? יש לך בבית איש דיגיטל? לא, אף למה? אחד אבל לא רואים נמצא. ושומעים טוב, הכל בסדר, לא צריך לא, לגעת, לא לגעת לא, בכלום, הכל יוכי עובד. במסע בארץ, יוכי בתל אביב עכשיו, במסע מהאולפנה. טוב, אוקיי. טוב, רבותינו, אז נזכיר לעצמנו, אנחנו בעצם תחת הכותרת של המשנה בקי"א בענייני המשך של דיני רפואה בשבת, כאשר העיקרון, עוד נצטרך לחזור עליו, לדייק אותו בעזרת השם, אבל העיקרון הוא שחכמים גזרו על מי שאיננו אלא במיחוש, יש שלוש מדרגות, זוכרים, יש חולה שיש בו סכנה, יש חולה שאין בו סכנה, יש מיחוש ויש בריא, ארבע מדרגות, יש בריא, יש לאדם שיש לו מיחוש, יש מי שחולה אבל אין בו סכנה, יש מי שחולה ויש בו סכנה. בדרגה השנייה הזאת של מיחוש בעלמא, יש גזירת חכמים שנקראת שחיקת סממנים, על כן אסור לעשות כל מיני מעשי רפואה, מובהקים מה זה בדיוק רפואה, וזה עוד ננסה לדייק בעזרת השם. אבל עכשיו, אז במשנה יש לנו החושש בשיניו לא יגמע בהן את החומץ, תאבלו כדרכו, ונתרפא, נתרפא. החושש במותניו, לא יסוך יין וחומץ, אבל סחו את השמן. ולמה? כי לסוך בשמן זה דבר רגיל, אדם סח בשמן למטרת עינוג עורו וגופו ותענוג, בכלל לא קשור דווקא לרפואה. סחו את השמן, ולא שמן ורד. בני מלכים שחין שמן ורד על מכותיהן, שכן דרכן לסוך בחור. שמן ורד, כתב רש"י, הוא יקר. כיוון שכך, בני מלכים אין להם בעיה, אבל אנשים רגילים, אומר רש"י, לא שמן ורד לפי שדמיו יקרים אינו מצוי, הוא חמית לה דלרפואה עביד. אבל בני מלכים דרכן לסוך בחול, ולא מכה, לכן גם אם יש להם מכה, זה לא מוכא מילתא. שיטת רש"י, עוד נחזור לדייק בעזרת השם בדיני הרפואה, אבל כרגע לא מוכא מילתא. יש שיטת רבי שמעון. רבי שמעון אומר, כל ישראל בני מלכים הם. פשט, לכן לכולם מותר לסוך גם בשמן ורד, בשבת, על מכותיהן. פשט בזה לא ברור כל כך. מה זה עוזר שכל ישראל בני מלכים הם? והרי
האדם הזה הרגיל, לא רגיל, אלא לרפואה, אם כן מוכרח מצד של רפואה, מה זה עוזר המקום האידאי הזה, נקרא לזה? נזכור לעצמנו שלהלן יש גמרא שעושה חשבון, מי הם התנאים שסוברים, זה נקרא שיטה. מי הם התנאים שסוברים שכל ישראל בני מלכים הם? נובע לכל מיני הלכות. אחת מהם זה כמובן רבי שמעון שלנו, אבל איך זה בדיוק עובד לענייננו זה צורך עיון. אני לא יודע אם בזה עסקנו כבר או לא, אבל אמרנו, נזכרנו עכשיו יש תשובת הרשב"א שנשאל להבין את זה, צריך להבין את דבריו, אבל יש בגמרא דבר שלפי שיטת רבנו חננאל מתאים לבאר את העניין, אבל ממנו מתגלגלים למה שנקרא פה מסוחרייתא או מסובריה, מזייתא, ובזה עסקנו. ומה פירוש בזה עסקנו? זה אחת הגמרות, נראית ככה צדדית כזאת, אבל דרכה נכנסים לתוך סוגיית אינו מתכוון בפסיק רישא, והמכונה פסיק רישא דנניחא ליה, במחלוקת המפורסמת שבין ערוך לבעלי התוספות, שלמדנו אותו בדף ק"ג, ובתוספות ארוך מדף בכתובות בדף ו', אז לכן זו סוגיה מצלצלת כזאת, מי שיביא לכם. מסוחרייתא, מסוחריה, דנזייתא, אז זה ישר, תדעו לכם, זה נקשר עם סוגיית פסיק רישא דנניחא. ולמה? מפני שהשאלה, מה בדיוק קורה במסוחרייתא דנזייתא, מה בדיוק הציור? מה זה ועל מה זה? מה הציור ומה הבעיה בהלכות שבת או יום טוב שבת? ואיך זה קשור לרבי שמעון? זה מה שצורך עיון בכל הסוגיה הזאת. אז אני קורא את הגמרא למטה, אמר רבי אבא בר זבדא, אמר רב, הלכתה כרבי שמעון. רב פסק הלכה כרבי שמעון במובן הזה שלכולם מותר לסור כשמן ורד. אז זה שואלת הגמרא למימרא דרב כרבי שמעון סבירא ליה, ואמר רב שמעי בר חייא משמי דרב, היי מסוחריה, אם זייתא אסור להדוק ביום הטבע? שאלה, תשובה, באי אפילו רבי שמעון מועיד דבאי ורב אדם רטבאי, מודה רבי שמעון ספקן שבלא ימות. טוב, הגמרא לא מקבלת את זה כל כך, והיא אומר, ואמר רב חייא בר אשי, אמר רב, הלכה כרבי יהודה, מפורש, רב חנא בר חשון אמר שמואל הלכה כרבי שמעון, חייא לגמרי רב אמר הלכה כרבי יהודה, ושמואל אמר הלכה כרבי שמעון, אלא אמר רב, אני והרי שבחבורת תרגימו ממנו רב חייא בר אבין, הלכה כרבי שמעון ולא מטעם, מה הלכה כרבי שמעון ולא מטעם? אילם הלכה כרבי שמעון דשארי ולא מטעם, דין ורב שמעון סבר מעשי, ורב סבר לא מעשי, סבר רב לא מעשי, במדיקתני בני מלכים משחקים על גמרותיהם שמן ורד מיכל דמעשי, אלא הלכה כרבי שמעון דשארי ולא מטעם, דין ורב שמעון סבר אף אגב דלא שכיח שרי. הרב סבר, איש שכיח אין לא שכיח לא, ובאתרא דרב שכיח מישכא דבר דאב. באמת, כשרב אמר, אתה כרב שמעון, לא התכוון לפסוק כרב שמעון התנא ביסודו, אלא לומר אצלנו, מה אתה במשנה? הוא אומר, המשנה מבואר, כאילו זה רק בני מלוכים, אבל סתם אצלנו כולם יכולים. למה? לא מפני שאחד דווקא כרב שמעון וכדומה, אלא משום שאצלנו שמן ורד הוא לא יקר כל כך, הוא שכיח, אנחנו רגילים להשתמש בו גם בחיי היום-יום, ומתוך כך הוא מותר בשימוש לצורכי רפואה, כאילו לצורכי רפואה. טוב, זאת אומרת, זה עושה מהפכה גדולה, זה ממש, אבל ככה הגמרא מסכמת פה, שבאתרא דרב שכיח. זאת אומרת, שבעצם אנחנו לא כל כך פוסקים הלכה כרב שמעון, אלא לאו מטעמי. תרם נראה שרבנו חננאל לא ילמד ככה, אבל זה המסגרת של הסוגיה.
יש לסוגיה הזאת תוכן, והשאלה מה בדיוק כתוב בתוכן של הסוגיה הזאת. כאן יש נקודה קשה להבין, דיברנו עליה באריכות, שרב פוסק הלכה כרב שמעון, הגמרא לא מבינה את זה. נאמר דרב כרב שמעון סביר עלי. איזה רב שמעון? שלנו, שכל בני ישראל, של ישראל בני מלוכים. ולכן יש איזו השלכה פה להלכות רפואה. איך יכול להיות? ואמר רב שמעי בר חייא משמי דרב, היי מסופרייתא דנזייתא, מה הקשר? איך זה קשור? מה זה קשור? זה דיברנו פעם שעברה. אז רש"י כותב, אמרא דרב בכולי, נוסחאות אחרות בכולי, שבת, סמירה לי כרב שמעון ואמר. יש פה קושי בפשט. הראשונים הביאו, בעצם בשם רש"י, בכולי דרבי שמעון, בכולות, כמו שבגרסה שלפנינו. יש כאלה שרוצים מאוד בכולי, אבל ראינו בראשונים שבכולי, ראינו, יש פה זה הערה. פה רב פסק כרב שמעון שמעיקל. וזאת שאלה, האם זה נכון יהיה לומר שרב מקל פה כרב שמעון, כי רב סובר שאיפה שרב שמעון אמר, להקל אפשר לסמוך עליו. אבל הנה מצאנו מקום אחר, ואמר רב שמעי בר חייא בשמי דרב, היי מסוים זה אסור להדוקי ביום טוב. וזה לא כרב שמעון. הרי לך שהוא לא התיר כרבי שמעון בכולות. ולפי מסקנת הגמרא גם באמת בכלל רב לא פסק כרבי שמעון במילתא דלא מתכוון. לכן סוף כל סוף זה באמת שאלה. האם פסיקתו של רב כאן היא כרבי שמעון משום שרבי שמעון מעיקל? מסקנת הגמרא לא. מה שרב פוסק כרבי שמעון זה לא כשיטתו לפסוק כרבי שמעון במקום שהוא מעיקל, שהרי אדרבה ואדרבה מצינו שרב בכלל לא פוסק כרבי שמעון במילתא דלא מתכוון. שמואל פוסק הלכה כרבי שמעון במילתא דלא מתכוון שמותר, רב פוסק הלכה כרבי יהודה שאסור. זה שרב מחמיר, לא כרבי שמעון. לא כמו לכן הגמרא באמת מתקשה בזה, מגיעה למסקנה שזה כרב שמעון ולא מטעמי דרב שמעון. לא מצד שההלכה כרב שמעון כיוון שהוא מעיקל, אלא ההלכה כהערה של רבי שמעון. דהיינו, רב שמעון אמר שגם לאנשים אחרים אפשר. אבל נכון, גם לנו מותר. לא כי רבי שמעון אמר שלכולם מותר מהטעם שעוד מעט נבהר, אלא משום שאצלנו גם תנא קמא בעצם יכול להודות. כולם יכולים להודות שמותר בשמן ורד, כי שמן ורד שכיח, מכל ההערה של תנא קמא ששמן ורד יקר ולא שכיח, היא תלות מקום ואצלנו זה, ולכן רב פסק הלכה פה כרב שמעון ולא מטעמי דרבי שמעון, כי רב באמת לא פסק הלכה ככולי דרבי שמעון, שהרי רב לא פסק בכלל כרב שמעון, ומילתא דלא מתכוון. אנחנו לא פוסקים כרב, פוסקים כשמואל, שהלכה כרב שמעון ומילתא דלא מתכוון, הרב לא סבר כך. טוב, אז אני בדרש"י, ההערה של הגמרא, כן פוסק רב שמעון, לא פוסק רב שמעון, זה בגלל הנקודה הזאת של כולי דרבי שמעון. והראשונים התחבטו פה, מה הקשר בין שתי הסוגיות? אז הביאו את רש"י, יש ראשונים שרצו לומר שזה קבולה הייתה בידם. קבלה הייתה בידם, שרב פוסק פה מיסוד הכולה, ולכן התקשו, הרי זה לא נכון. תראו תוספות על המקום, למימרא דרב כרב שמעון סביר עלי פרש בקונטרס למימרא דרב בכולי שבת, הוא גרס, תוספות גרס בכף. היינו ברמב"ן שגרס בקוף. טוב, ולי נראה, ואם כן אבל אלה הקשורים מכך את זוזה, וכמה אמוראים שמחלקים איסורי שבת, דבר פרק דברים מוקצה. ונראה לרבינו תם. משמע לי ותמה דרבי שמעון במתניתין, משום דשארי דבר שאני מתכוון. כמה אסר לי אפילו לתענוג, שום דזימנין לרפואה כאביד, ואסר בעלמא דבר שאין מתכוון,
ורבי שמעון דמקל בעלמא קשר הנה מאחה בשם מתכוון רפואה ואשתאה תשתה. בא תוספות ואומר, תשמע, יש לי איזה רעיון. שבאמת מה שרבי שמעון כאן אמר, אמנם הוא נימק את הדברים מיסוד שכל ישראל בני מלכים הם. אבל באמת מונח כאן יסוד הלכתי של מחלוקת רבי שמעון בסוגיית מילתא דלא מתכוון. למה? יש לנו להתבונן, האדם הזה שלנו, שחש במותניו, החושש במותניו, אני חוזר למשנה, חושש במותניו, לא יסוך בעניין בחומץ, אבל סחו את השמן, ועל זה הערה לא שמדברת רק בני מלכים מותר להם, לסוך על מכותיהם, שכן דרכן לסוך בחול. רבי שמעון אומר, כל ישראל בני מלכים הם, יש מקום להתיר להם בשבת, אבל עם הערה חדשה. מה הערה החדשה? בעצם הם עושים את זה לתענוג. את האדם הזה שלנו, שאומנם הוא חושש במותניו, אבל כשהוא בא לסוך את השמן ורד, שכנראה תכונתו מאוד טובה לעדן את הבשר לתענוג, שיחה, לזה הוא מתכוון. האיש שלנו לוקח שמן ורד, וסך אותו לתענוג, אבל הרי הוא חש במותניו, ויש תכונת רפואה לאותו שמן ורד, אז הרי התוצאה מתקיימת, אז למה אתה מתיר? אני מתיר כי הוא מתכוון לתענוג. לפי זה רבי שמעון הוא לטעמי. רבי שמעון לטעמי שאומר שמילתא דלא מתכוון מותר, אומר פה בהלכות רפואה שאם אדם סח, אמנם הוא חושש במותניו, אבל הוא סח את גופו לשמן ורד, הוא מתכוון לשיחה של תענוג. מותר לו אפילו בשבת, על אף שחושש ויש לזה תוצאת. כנראה, הקלת המחוש, מה שאמור היה להיות אסור מדיני רפואה בשבת, אבל כל זה בזמן שהוא מכוון לרפואה ורוצה לרפא את עצמו. אבל אם הוא עושה את זה באמת לתענוג, אז מתורת מילתא דלא מתכוון, רבי שמעון מתיר, ורב פוסק כמותו לכאורה, פשט, שהוא פוסק כמותו במילתא דלא מתכוון, אז זה, הגמרא שואלת, שאלה לעניין. איך רב פוסק הלכה כרבי שמעון מתורת מילתא דלא מתכוון, על ידי שזה לתענוג וכו', ולא לשם רפואה, ורק זה מילתא דלא מתכוון, כי הוא מתכוון לתענוג, והוא לא מתכוון לרפואה. ואז יש מקום להקל מתורת רפואה, כי רבי שמעון סובר מילתא דלא מתכוון, אבל רב הרי לא פוסק הלכה כי רבי שמעון מילתא דלא מתכוון. זה קושיה יפה. זו שאלה מאותו העניין. אם יסודו של רבי שמעון במשנתנו, אם יסוד מילתא דלא מתכוון לשיטתו, ורב לא פוסק הלכה כמותו, לא במסוקראיה, בזייתא, וגם אם נגיד ששם זה מילתא, זה פסיק רישא, ולכן שם הוא פוסק, לא נכון. ראינו שככלל שיטתו של רב, מחלוקת רב ושמואל, רב פוסק כרבי יהודה, רב שמואל פוסק כרב שמעון, אבל רב פוסק כרבי יהודה, אז רב לא יכול לפסוק כרב שמעון לשיטתו של רב שמעון פה במשנה שלנו, שזה מילתא דלא מתכוון. אתה צודק, הערה טובה מאוד, אין לי תשובה, זולת לחדש, שרב פוסק הלכה כרב שמעון ולאו מטעם רב שמעון לשיטתו של מילתא דלא מתכוון מתיר. רב מצד שזה שכיח,
באתרא דרב היו כנראה הרבה ורד, לא יודע, גידלו הרבה, וזה לא היה יקר, היו רגילים להשתמש בזה גם סתם לתענוג, וממילא זה נכנס תחת המבט הזה, שכל מה שעושים אותו בדרך של, כמו למעלה במשנה של האדם אוכלים, ושותה משקים, אם מתרפא נתרפא, ופה סח את גופו, ואם מתרפא נתרפא, כי זה לא מינקרא מילתא. אז באתרא דרב, זה מה יש את ההערה של רב. מה שבמשנה שלנו יש את הנקמה שחותך, אומר רק בני מלכים. רב שמעון אומר, מה פתאום גם שאר בני ישראל? אומר רב, בטח רב שמעון, כמו שרב שמעון, בגלל שאצלנו, סתם בני ישראל שלנו, יש להם שמן ורד, לא צריכים להיות בני מלכים בשביל זה. הרב, המחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון זה גם על דרבנן, כי פה כל הגזרה זה דרבנן בלבד, זה שחיקת סימנים, זה סמנים. נכון. אתה צודק. יכולנו להגיד שרב פוסק כמו רבי יהודה בדאורייתא, ופה בגלל שזה דרבנן. או שבכלל זה לא שייך לדבר, אני לא יודע. אתה מעיר הערה טובה, ובגמרא מוכח שאתה לא מספיק צודק. נכון? בגלל שאפשר היה לומר, אבל גם על מסוכרתא דנזייתא יש להתבונן. טוב, נבוא תכף על מסוכרתא דנזייתא ונראה אם ההערה שלך היא מספיק טובה. בסדר? כל פנים, זה המסגרת של הסוגיה. לפי החידוש של התוספות, שהסוגיה באמת עוסקת, שרב שמעון לשיטתו, הסוגיה באמת עוסקת במילתא דלא מתכוון, לכן הסוגיה. טוב, אז עד כאן יפה מאוד. לגופו של סוגיה, בזה העריכו להבין מהי אותה מסוכריה דנזייתא, מה הציור ומה הבעיה. ולמה באמת המסוכריה דנזייתא אסור להדוקי ביום הטבע. לפי שבגמרא, אפילו רב שמעון מודה, דבר ורב אדם מתרבה, יומד רב שמעון פסיק רישא ולא ימות. אז זה מה שעכשיו אנחנו עסוקים בו. נחיל אחרון. אריאל, אני בשיעור בזום. אני אסיים 10:30, 11, לא סביר. טוב, אז אני אתקשר אליך כשאסיים, בעזרת השם. טוב, נשתמע. מילה זה אבי הבן, דורפמן, יש לו ברית מחר, בעזרת השם. טוב, רבותינו, עד כאן, בסדר? עכשיו, אז ניכנס למסוכריה דנזייתא, והאמת היא שלסוגיית פסיק רישא, לסוגיית פסיק רישא דלא ניחא ליה, והכל נכנס פה כאילו בדלת האחורית, אבל זה, למה אני משקיע בזה? כי לזכור שהמסוכריה דנזייתא זה אחת מהסוגיות שהכותרת שלהם מוליכה לסוגיה רחבה יותר של פסיק רישא, ועלול להיות פסיק רישא דלא ניחא ליה, ועל זה תוספות למשל בכתובות בדף מעריך תחת הכותרת מסוכריה דנזייתא. פה דווקא התוספות לא כל כך מעריך בנקודה הזאת. אצלנו התוספות העריך יותר בק"ג. אם תפתחו בק"ג, אז תראו שמה. אתם ודאי תזכרו לו צריכא דעביד בערא דחברי. שם פרש בערות, הפסיק רישא דלא ניחא ליה, כמובן מקבלים בערא דחברי, כמובן דרך השם. טוב, דיברנו על זה כבר פעם כשלמדנו. לא זוכר אם התוספות שם הזכיר את הסוגיה שלנו או לא. אני לא בטוח. טוב, הזכיר את החברה של הסוגיה שלנו, חבית שפרקו פשטן הסוגיה כבר. טוב. שם התוספות לא הזכיר, אבל זה. טוב. אז רבותיי, אז מסוכריה דנזייתא. ורצינו, ואז בואו נחזור, כי כבר למדנו את זה. אז רש"י כותב, היי מסוכריה, בגד, כורחין, בברזה דחבית של חרס, בני שאין הנקב שווה.
אסור להדוקה בנקב בשום סחיטה. רב הגדול קם לסוחתו, לשחוט, על מה לא סמירה לקרב, שום דבר שאני נתקע בהם. אז בואו קודם כל להבין את העברית. מסוחרייתא, דנזייתא. אז זה מצלצל לנו סכר, נכון? מסוחרייתא מצלצל לנו סכר, סכר מלשון לסגור. סגירה, סתימה. נזייתא זה כנראה איזה כד, חבית. אז מה הסוגיה? במה הסוגיה עוסקת? יש לחבית חור, שדרכו, כשרוצים להוציא יין, מוצאים יין. החור נמצא איפה? בתחתית, לא לגמרי בתחתית, כדי שהשמרים שנמצאים למטה לא יזו, ישקעו, קצת למעלה מן השמרים, עושים נקב, וכשפותחים אותה, לוקחים יין, ואז מה עושים אחר כך? מחזירים פנימה לחור ההוא, ברזה. מה זה ברזה? זה חתיכת עץ, או משהו כזה, והוא אמור לסתום את הנקב. מה הבעיה? הבעיה שככל שהנקב לא שווה, לא עגול, ולא נוצרת סתימה מספקת בין הברזה לבין הנקב, כתב רש"י, מסוחריה, נזית הבגד שכורכים בברזה דחבים. זאת אומרת, עוטפים את הברזה הזה באיזה בגד, כדי שהסתימה תהיה טובה יותר. אז ההלכה, וזה ההלכה של רב, תדע לך, כשאתה בא לסגור את החבית של היין ביום טוב, למה ביום טוב? לא הדין גם בשבת. אז למה כתוב פה יום טוב? מסתובב, כי ביום טוב יש מצווה בשתיית יין. נכון? שמחת יום טוב, בשר, יין, כנראה. ודאי שזה הערה גם בשבת, גם ביום טוב. תשים לב. גם בשבת יש מצווה לקדש על היין. לקדש זה לא הרבה יין. יש הבדל כנראה בין שתיית קצת יין לבין שתיית הרבה יין. לכן צריך להגיע לחבית הזאת, כנראה שבשבת שמים בתוך איזה כלי קטן יותר, זה מספיק. בשבת, ביום טוב כנראה צריכים להגיע אל החבית, כי יש יותר יין. ככה אני מבין, אבל זה נקודת צדדית. אז תדע לך שאתה מחזיר את הברזה הזאת שמלופף עליה בגד, תחזיר, אבל לא בכוח. אסור להדוקה, מותר להחזיר, אבל לא להדק. רש"י מבאר למה? מפני סחיטה. זאת אומרת, אם אתה מהדק, אז הבד הזה שהוא סופג יין, היין ייסחט מתוך הבד. וזה בעיה. סליחה, הרב, למה אתה קובע שזה חבית והברז נמצא למטה? אולי זה כד והוא סוגר אותו מלמעלה שיהיה אטום. אולי. יש לו פקק למעלה והוא סוגר אותו עם בגד, ואז יש הבדל גדול, כי זה ודאי שזה נסחט פנימה. טוב. למה אני מפרש ברש"י ככה? ככה נראה פשט ברש"י. ובדיוק על הנקודה הזאת, בדיוק על הנקודה הזאת שאתה מדבר ארוך. בדיוק בנקודה הזאת. אבל רש"י רגילים ללמוד בו, לא כד, אלא חבית, ברזה דחבית. ככה נראה. אתה מעיר הערה טובה, תכף נתקדם, נגיע אליה, אבל אתה שואל פשט ברש"י, על כל פנים, הערוך, יאיר, טוב, נתקדם. אז כשרש"י כותב משום סחיטה, האם מישהו זוכר במשנה בעין ג' שיש מלאכה שנקראת סחיטה?
לא, דיברנו. יש כיבוס, אין ויש... מלאכה כזאת. אשר על כן, אין... הם דברי רבינו תם המפורסמים בספר הישר, הזכרנו את זה פעם שעברה, סימן רפ"ג. אז אני מחזיק לפניי, רבינו תם הזה מופיע אצלנו בתוספות, נכון? לא עברתי עכשיו על התוספות, אני חושב. מצא רי מוגה בספר השער, טוב, צריך לראות. אני חושב שהתוספות שלנו לא מדבר על הערוך, אלא מדבר על זה. תראו סתימת דין של שכר עשו לדרכם שום סחיטה. עושים? יש רך. לבד? טוב, גילה. על כל פנים, גילה. על כל פנים רבותיי, אומר רבינו תם בספר הישר, אני מחזיק לפניי, נראה לי דאיקת רגע נספיתה. חד משום מפרק, דוד תולדה דדש. כי עד יסחיטת זיתים וענבים וכבישים. והייתי ספוג שאין לו בית אחיזה עד הם מקנחים בו. יש סחיטה שיש בה משום ליבוד. אומר רבינו תם, תדע לך, מגמרות רבות אני יכול להסיק שיש לנו, המילה סחיטה מתפצלת לשני אבות בשתי סיטואציות שונות וחלוקות בפרטיהם. רבינו תם אומר, ההידי יש בה ליבון, אסירה בכל מקום ליבון, כגון צמר וגת פשטים, ודברים שיש בהם ליבון דווקא במים, אבל לא ביין ושמן. מביא לזה ראיה. שמני מנעד ביין, ואני דילגתי פה, שמני מנעד ביין ושמן לא קפית סחיטת ליבון, אלא במים קפדי. טוב, אז אומר רבינו תם, תדע לך, סחיטה אפשרית באחד משני אבות, אבל יש פרטים הלכתיים שמכתיבים כמובן כל אחד ואחד מהמלאכות, כל אחת ואחת מן המלאכות האלה. למשל כיבוס, זה רק בבגדים שרגילים לכבס אותם, ובחומר שמכבס כמו מים, יין, שמן, זה לא שייך לכם. טוב, כשרבינו תם מגיע לזה, אז הוא תקוע עם הסוגיה של מסוחריה דנזייתא. ועל זה הוא צריך להעיר, ועד אמרינא מסוחריה דנזייתא אסור להדוק כביום טוב. למה משום סחיטה הוא? יש לו הערה בפשט, אם כן, אבל לפרוש מסוחריה דנזייתא שלי תולי. לא ידעו כי נשארי להבנה, לימדתי די סחיטה. אבל יש בזה בעיה בעצם. למה? משום ש... זה יין. מילה ביניהם. ככה רבינו תם אומר, שליבון, סחיטה שהיא משום ליבון, זה רק בדבר שמנקה, ולא ביין ושם. אז יין אצלנו לא שייך. פה התוספות לא, פה רבינו תם לא העריך, התוספות העריך. מה תאמר? משום דש. לא, אבל התנאי הבסיסי של דש מהו? שאתה צריך את הדבר שיוצא, הגרעין שאתה דש אותו מתוך המוץ. ופה הרי היין הולך לאיבוד. אין לך שום עניין ביין הזה שהולך לאיבוד. אז זה לא מתחיל להיות דומה לדש. נפלנו בין הכיסאות. בכלל שייך מפרק בעניין שהוא לא קיים ביחד בטבע, כאילו, הלוא היין הוא לא נולד בסמרטוט. בסדר, אתה מעיר הערה טובה, כל זה דיבור, אתה צודק, יכול להיות, כל זה תראו בתוספות באריכות בכתובות בדבר. על כל פנים, רבינו תם, אחר ההערה שלו, ששתי מיני סחיטה, אומר שמסוחריה דנזייתא נופל בין הכיסאות ולא מתחיל להיות שייך משום סחיטה, לא זאת ולא זאת. אשר על כן, ויש חוץ מזה, שיש לו, הוא מעיר שאם זה משום סחיטה, גמרא הייתה צריכה לומר, כמו שמביא מגמרא אחרת שכן אמרה את זה. אז מה כן, מה הפשט? אלא אחי פירושה, דילמה אתי מבטל לי,
ומשב אלי דופן לקרויה. זה מה פתאום? האיסור איננו משום סוחט, כי אף אחד משתי הבחינות של סוחט לא רלוונטית אצלנו, אלא האיסור הוא משום מחבר. דילמה אתי מבטל לי ומשב אלי דופן לקרויה. זאת אומרת, יש לו פה חבית, אם הוא יהדק את זה, אם הוא יסגור את זה ככה, זה רעי. אבל אם הוא מהדק, ההבדל בין ברפוי למהדק, שבמהדק, דילמה אתי מבטל, אני קוראת לשלוש רבנו תם, דילמה אתי מבטל לי ומשב אלי דופן. וזה אסור משום בוינה, כפטיש, בוינה. אם זה רפוי, אין לי חשש כזה. אם זה מהודק, זה בצביון, צריך להבין. האמת היא צריך להבין. דילמה, כן? דילמה אתי מבטל לי ומשב אלי דופן לקרויה. להדק לא, שמא יבוא לבטל, ואם יבטל, אז זה בונה. אז לא תדק. ככה כותב רבינו תם. טוב. האמת, שמצינו ברבינו חננאל, שני ביאורים, ובזה היינו תקועים פעם שם, לשם הגענו, ואנחנו רוצים היום ללמוד את רבינו חננאל בפנים. עד כאן רבינו תם, זה למדנו, אני חושב. לא מפריע שאין בניין סתירה בכלים? דיברנו על זה. אבל זה מכה בפטיש. לכן הוספתי את המילה מכה בפטיש כדי לברוח מהשאלה שלך, בסדר? כן, זה רק לשיטת רש"י אין בניין וסתירה בכלים, נכון? נכון, לכן אמרתי בונה או מכה בפטיש, כדי לא להיכנס כרגע לסוגיה הזאת שכשלעצמה אתם צודקים צריך ביאור, אבל איך שלא יהיה, זה ודאי נכון, שאם יש לאדם חור בחבית, והוא ממלא אותו וסותם אותו, כדי שהוא יישאר קבוע, אז הוא מתקן את החבית על ידי כך. הוא בונה, תוספות אמר שבניין גמור, קבוע, בתקיעה בכוח, יש גם בכלים, וגם אם נקבל את רש"י, יש מכה בפטיש, לכן לא רציתי להיכנס בזה לסוגיות שכבר למדנו בה. הכל פנים. הרבנו תם אומר, זה לא משום סחיטה, כי סחיטה נופלת פה בין הכיסאות, והגמרא לא אמרה אותה, ולכן צריך לחפש איסור אחר, והאיסור הוא דילמה אתי מבטל לי ומשב אלי דופן לקרויה, לחבית שלו. זה רבנו תם. מכאן ואילך מפורסם הערוך, אותו ערוך שכולם רגילים להביא אותו בהקשר של מה שמכונה אצל התוספות פסיסקרישא דלמיכלה, שערוך איתיר, וריב התוספות אומר שזה אסור מדרבנן על כל פנים, מצד מלאכה של עצמה נקופה, וזה כולם מדברים, זה הערוך והרי, בתוספות אצלנו בק"ג, בכתובות בדבר ועוד, כל השנים עסקו בזה, אבל בעצם גם הערוך נקלע לבאר פשט. זוכרים מה זה ערוך? רבנו נתן בעל הערוך, מתחילת הגאונים, סוף הגאונים, תחילת ראשונים ממש, והוא סוג של מילון ערכים תלמודיים, תיאור המילים האלה והצדדים ההלכתיים, ואז באות סמך, תחת סמך בית רש, אז הוא גורס, היי מסובריה, לא מסוך ריה, אלא מסוב ריה ונזייתה, אסור לדוקה ביום הטבע, כותב הערוך, ברש הגאון בשבת נזייתה כד של יין או של שיכר,
ומסובריה הוא הנקב שעשוי להוציא בו יין, בזמן שהיין יוצא משם. בא לסותמו ליד כה, ואמר למנוע שפיכות יין אני מתכוון. כתוב פה הובא, זה טעות. ולא נסתום הפתח, כאמר רב דבהמו דרב שמעון. וכן פירש רך בסוף הפרק. כותב ערוך ולמעלה מזה הפרק, כתוב פה בסוגריים כתובות ו' ולפי דעתי זה טעות, אלא אם כן גם בכתובות יש רבנו חננאל, לא יודע, תכף אנחנו נראה את רבנו חננאל אצלנו. ולמעלה מזה פירש מגופת החבית העשויה ממטלית או ממוח וכיוצא בו, אמר רב אסור לאמץ סתימתו דעת ידי סחיטה. ואך אף על פי שלא מתכוון לסחיטה אלא למי גף פי החבית בלבד, כיוון שסחט אסור, אלא כרב שמעון, אומר הערוך, תכף נדבר עוד על זה, ולדברי שניהם, היי נקב למעלה מן הקדום. ועל כן אסרו חכמים להדוקי, אלא לסומו רפה, למען דאסר משום סתימת הפתח ובו שמעתקו נראה כמחבר, למען דאסר משום סחיטה ניחא לי שיזוב היין בתוך הכד, אייל, איל כך אסור, אבל בנקב מן הצד, כמו שיש לחביות שלנו, לא אסרו להדוקי ביום הטבע. מדוע? היין הולך לאיבוד. אפילו אם יסחוט, כמה שהולך לאיבוד, לא ניחא לי. ומה? דרך פסיק, ועוד פי, דרך פסיק, מפורש, עניין דבר שאין מתכוון, בגמרא, דוד ברד אליו דידי, דכמה שלא מתי לענו שמו. זאת אומרת, בעצם, המסוכריה הזאת, הערוך מביא פה שני ביאורים לציור, ומה הנקודה ומה האיסור. והאמת היא שאת שניהם הוא מביא בשם רבנו חננאל. ועכשיו הגענו לרבנו חננאל שאנחנו צריכים ללמוד אותו. ושניהם הם בחינת מילתא דלא מתכוון בהערה מאוד מעניינת. תכף נפתח את רבנו חננאל בפנים ונלמד אותו. נקב שעשוי להוציא בו יין, בזמן שהיין יוצא משם, אם בא לסותמו ולהדקו ואמר, למנוע שפיכות יין אני מתכוון ולא לסתום הפתח, כאמר רב דבהמו דרב שמעון, וכן פירש רך בסוף הפרק. ולמעלה מזה באותו הפרק, פירש מגופת החבית העשויה ממטלית וסחיטה, ועל זה יש לערוך והיה הערה ברור, דברי שניהם, היי נקב למעלה מן הכדור. ועל כן אסור חכמים להדוקי, לסומו רפה, למען דאסר משום סתימת הפתח, כגון שמהדקו נראה כמחבר, שזה רבנו תם, שיסודו ברבנו חננאל, תכף נראה, למען דאסר משום סחיטה, ניחא לי שיזוב היין לתוך הכד, הילקח אסור. אבל בנקב מן הצד, כמו שיש לחביות שלנו, לא אסור להדוקי ביום הטבע. מדוע? כיוון שהולך לאיבוד, לא ניחא לי. נו, אז מה? ואמרנו, וזהו העריך במקום אחר, מערך פסיק, שכאשר אמנם זה נראה כמו פסיק רישא, אבל זה לא ניחא לי, זה בכלל לא פסיק רישא. זה מילתא דלא מתכוון שהוא מותר. דבר שאין מתכוון, בגמרא דוד ברד אליו דידי, כיוון דלא מתי ליענוה, שרו, כל מילתא דלא מתכוון. וזה הערוך שהעיר כאן במסוכריה דנזייתא, שצריכים להגיד שמדובר בפקק עליון, שעל צד שזה סחיטה וזה נופל פנימה מצד מלאכת סוחט שהודש, צריך שיהיה ניחא לי, שהיין ייפול לתוך החבית, זה חייב כן להיות בראש החבית, באופן שהיין יסחט פנימה לתוך החבית, שאם לא כן, אז מה אסור בכלל? מה אסור? אין בעיה בזה בכלל. למה? כי זה נשאר, זה לא פסיק תשע, דבר כזה זה לא פסיק תשע, דבר כזה זה נשאר מילתא דלא מתכוון ורב שמעון מתיר. למה? יש לו כמה סוגיות שבהן הוא מוכיח שהיסוד הזה כתוב.
ועל זה נחלק הרי בתוספות, מה פתאום, ועל זה הטרמינולוגיה המפורסמת שיש לנו בבית המדרש, הזכרתי כמה פעמים בעלי התוספות, אצלי פשוט שהערוך לא מכיר את הביטוי הזה, פסיק רישא דלניחא ליה. הוא לא מכיר את הביטוי הזה. מבחינתו של הערוך, יש פסיק רישא, יש לא פסיק רישא. יש פסיק רישא כשזה ניחא ליה. כשזה לא ניחא ליה, זה נקרא מילתא דלא מתכוון. לפי דעתו זה כתוב בגמרות מפורשות. מה שאלה, והרי פסיק רישא, מה פתאום? זה הרי לא צריכה דאביד בערא דחברי. וכיוון שזה דאביד בערא דחברי, אז הפלנו את פסיק רישא, וחזרנו למילתא דלא מתכוון. כך אפשר להוכיח מלשונו של הערוך להלן, זו נקודה שכבר דיברנו עליה באריכות כמדומני. על כל פנים רבותיי, נבין עכשיו מה עשינו. הלכנו לערוך ומצאנו בערוך שבביאור הפשט של מסובריה דנזייתא, אסור להדוקה, זה בראש החבית, ולא אכפת לו כל כך אם זה יהיה מדין נראה כמחבר, או סוחט, ובתנאי שזה יהיה בראש החבית, אבל כשהוא בא לפסוק הלכה למעשה ביחס לברזה בתחתית החבית, מתיר לכתחילה. וזה הערוך שמתיר לכתחילה לסגור זאת אומרת, לעשות מין ברזה כזאת בתחתית חבית, ולהדק אותה בלי שום בעיה, כי הוא לא חושש בחיי גבנה למחבר, והוא לא חושש, כי זה נפתח נסגר, והוא לא חושש בזה בסחיטה, כי זה הולך לאיבוד, וזה מותר בכלל. אז זה בעצם הערה. רבי, בתחתית החבית, איך זה יכול להיות מחבר בתחתית? מה, זה שהוא סותם את הנקב הזה? אני אומר עוד פעם, זה בדיוק מה שהערוך אומר. בתחתית החבית אין לו לא זה ולא זה. זה לא מתחיל להיות קשור אצלו לנראה כמחבר, כי זה הרי ברזה שפותחים סוגרים, וזה לא מתחיל להיות אצלו קשור לסחיטה, שהרי זה הולך לאיבוד, ולכן הוא כותב, זה הלכה למעשה כך. אבל בנקב שלנו, בנקב מן הצד, כמו שיש לחביות שלנו, לא אסור להדוקי ביום הטבע לאבד היין, אפילו אם ישחוט כיוון שהלך לאיבוד, לא ניחא ליה. הוא בערב פסיק מפורש, דבר שלא מתכוון, ואני לאחר, כיוון דלא מתי לענו, השארו. אז זה... הרב, אני רוצה להיות בטוח שהבנתי, לפי דעת הערוך, דבר שאינו מתכוון זה פסיק רישא דלא ניחא ליה, בכלל לא קשור במה שפעם דיברנו על סיכויים שזה יקרה, נכון? זה מה שהבנתי? לא, לאט לאט. סיכויים שזה יקרה או לא יקרה, זה תמיד הגדר של פסיק רישא. פסיק רישא פירושו של דבר, שזה בוודאות. זה דיון בפני עצמו. מה קורה כאשר דבר קרוב לוודאי? לא. פסיק רישא זה כמו פסיק רישא, כאשר זה בוודאות. אז אנחנו מפורסם, שאביי בהתחלה חשב שרב שמעון חולק אפילו פסיק רישא. רבא אמר לו לא, רב שמעון מודה פסיק רישא. כיוון ששמע את זה אביי יהודה, ומכאן ואילך שגור בבית המדרש, אביי ורבא דאמרי תרוויו, אחרי שאביי יהודה לרבא. אביי ורבא דאמרי תרוויו, מוידי רב שמעון פסיק רישא דלא ניחא ליה שחייב. מוידי רב שמעון בפסיק רישא, לא חסר. מוידי רב שמעון בפסיק רישא דחייב. זה מפורסם בכל הש"ס, אביי ורבא דאמרי תרוויו, מוידי רב שמעון בפסיק רישא דחייב. נקודה. עד כאן. יש כמה גמרות ששואלות את השאלה והפסיק רישא, ומיישבות, למשל, אצלנו לא צריכה דאביד בערא דחברי, או במסכת סוכה ביחס למי שמוריד את ענבי ההדס, באופן שעליו מרובים, ועל ידי כך ההדס כשר, מה שאין כן כאשר ענביו מרובים. אם הוא מוריד את זה ביום טוב, אז אסור לעשות את זה, כיוון שזה מתקן. והגמרא שואלת, אבל אם בא לאכלו, אני שואלת, מה אכפת לי שבא לאכלו, על הסוף כסוף מתקן. אז אומרת הגמרא, עכשיו אני בשיעור בזום, מחילה. אז מה זה עוזר שהוא מתכוון? אומרת הגמרא, לא, יש לו הדס אחר. התלהושנה אחרינה. ועוד גמרא, ואחר כך הראשונים העתיקו את הערוך, שכן ראו אותו ולא ראו אותו, והעתיקו ראיות שהביא, וגם ראיות שהוא לא הביא, ודנו בכל דבריו באריכות גדולה מאוד. וזה המחלוקת המפורסמת, המכונה בפינו פסיק רישא דלא ניחא ליה, שכמו שאמרתי, זו טרמינולוגיה שבעלי התוספות, שאמרו שפסיק רישא דלא ניחא ליה, זה על כל פנים אסור מדרבנן, מדין
מלאכה שאינה צריכה לגופה. ודיברנו על זה, כל זה דיברנו בק"ג, תוספות קטנצ'יק למטה, בתחתית העמוד, שעוול מלאכה שאינה צריכה לגופה, וצריך דוד בערא דחברי, עוול מלאכה שאינה צריכה לגופה. רי אומר שכל הראיות לא מספיק חזקות, וגם אם יש ראיה בדאורייתא, מדרבנן על כל פנים אסור. וזה המחלוקת שבעל הערוך מתיר, רי אומר שאסור מדרבנן, ומה שמכונה פסיק רשת דלא ניחא. ועוד שלפי דעתי בערוך אין ביטוי כזה, אלא מבחינתו, שהגמרא אומרת, פסיק רשת אומרת, לא, זה בציור שזה בכלל, זה מילתא דלא מתכוון, שהרי אין לו שום הנאה מזה. כיוון שאין לו הנאה, לא תהיה הנאה. אז אפשר, וזה העריך הערוך בערך פסי. אנחנו חוזרים אלינו. הסוגיה של מסוכריה דנזייתא עוסקת בשאלה של איפה זה, מה זה ולמה זה. ואז רש"י כתב, מה שעושה רושם שרש"י כתב, משום סחיטה זה מפורש כתב, עושה רושם שהוא דיבר על החלק התחתון, ואסור להדוקה, ולמה משום סחיטה? רבינו אתה אומר לא מבין איזה סחיטה זה, לא זאת ולא זאת, לכן הוא הולך לכיוון של שמא יבוא לחבר, שמא זה ייראה כמחבר. לשונו של רבינו תם, קשה קצת, שיראה כמחבר. באמת הערוך הביא את שני הבירורים של רבינו חנניה. עכשיו אנחנו נלמד רבינו חנניה. על כל פנים, אז זה מה שנראה רש"י. יכול להיות שאליבא דרי, רי יקבל את רש"י, אם אלה יוצא הלכה למעשה מחלוקת, הערוך איתי, רי יגיד שרש"י צודק, ואסור מדרבנן להדוק, שעל אף שכיוון שהסחיטה היא הכרחית בהידוק, על אף שהיין הולך לאיבוד, אז זה לא ניחא ליה, אבל זה אסור מדרבנן על כל פנים. יש פה ודאי דש יין שיוצא מהסחיטה, גם אם הוא הולך לאיבוד, אז לא ניחא ליה, אבל אסור מדרבנן. לכן הלכה למעשה יש מחלוקת, רש"י ורי יאסרו להדק בנקב שבתחתית ברזה, בנקב שבתחתית החבית, והערוך יגיד שוודאי מדובר בלמעלה בחבית, כי בלמטה של החבית מותר לגמרי. והמחלוקת שביניהם היא במה שמכונה פסיק רשת דלא ניחא ליה באיסור סחיטה, שיש בו סחיטת יין, לא ליבון, אבל סחיטת יין שהולך לאיבוד. הערוך יגיד שרק אם זה למעלה ויש לו רווח מזה שהיין זב לתוך כמות היין שבתוך הכד או בתוך הכלי, אז זה באמת יהיה אסור להדוקה, אבל מהצד מותר. מחלוקת למעשה. אבל הפרשנות היא זאת שכרגע התגלגלנו אליה, והעניון שקיים כאן ביחס לפסיק רשת דלא ניחא ליה מתגלגל מתוך הסוגיה. אז נחזור ונסכם, שבבואנו לדבר על מסוכרייתא דנזייתא או מסובריה דנזייתא, וייתכן שזה בדיוק גם החילוק המילולי הזה גם עושה את זה, כי מסוכריה זה ממש מזכיר לנו סכר, היינו ברז, סתימה. ויכול להיות שבגלל זה, אבל אני לא יודע מספיק בארמית כדי להגיד האם זה נכון, שזה תלוי בזה או לא, אבל זה עושה רושם שזה תלוי, כי הרי סך הכל, לפני הכל, צריך לדעת עברית. מה זה בפשט מסוכרייתא או מסוכריה או מסובריה דנזייתא? טוב, זה הסוגיה שלנו, והיא כמובן עוסקת במילתא דלא מתכוון ובפסיק רישא, זה מפורש בגמרא שלנו. איך זה קשור לסוגיה שלנו של שיחה? זה אמרנו, רש"י קשר את זה בדרך עקיפה, תוספות חידש שזה קשור ישירות, מפני שהשיחה היא לתענוג והרפואה ממילא, בזה נעסוק אחר כך. סוף כל סוף התגלגלנו לסוגיה של מסובריה, והיא התגלגלה לסוגיה של פסיק רישא. אני רוצה עכשיו שבבקשה נראה יחד את רבנו חננאל, שהוא המקור לשני הביאורים האלה, וזה מעניין שהרבנו חננאל, זו הנקודה שאני לא מספיק יודע להסביר, למה הוא באר פה בעצם שני ביאורים, כאילו בלי לציין עדיין, ולכן יכול להיות, אני לא יודע בדיוק, אמרתי שבערוך כתוב, וכן פירש רח בסוף הפרק, למעלה מזה הפרק, אז מישהו ציין פה לכתובות, לפי דעתי זה טעות, שניהם כתובים פה אצלנו, והנה באמת אולי מה שבפועל קרה, קצת אפשר ללמוד את
מערוך שמה שקרה כאן זה רבינו חננאל בתוך הפרק פירש בצורה מסוימת, ואולי אחר כך בסוף הפרק הוסיף פירוש נוסף, אז סידרו את זה על הדף ברצף, אינני יודע לומר, על כל פנים קצת אפשר ללמוד ככה מהערוך, שני הביאורים כתובים ברבינו חננאל, וגם מתוך ככה, שאלה של היחס למושג לא מתכוון. איפה יש לנו פה לא מתכוון? אז בבקשה רבותיי, אנחנו נלמד את רבינו חננאל. אז אמרתי לכם שיצאה הוצאה מדעית, כן, הוצאה מדעית, וזה נכון, אני הצלחתי לצלם אותה, אבל האמת היא שאין בה הרבה שינויים. אני קיוויתי שמישהו יעיר למה רבינו חננאל כתב פעמיים, לא ראיתי שהמאדיר פה ציין את זה, זה בעיקר מה שחשבתי, אולי מישהו ייגע בשאלה מה פתאום רבינו חננאל הלך פה בשתי דרכים, אבל יכול להיות שבאמת פירש פירוש אחד, ואחר כך בסוף הפרק תוספת, אולי מהדורה בתרא, אולי זה, ורק המדפיסים אחר כך הדפיסו את שניהם. אני לא יודע לענות. על כל פנים ברבינו חננאל שלפנינו. אז יש לכם, אני יכול ללמוד איתכם את רבינו חננאל בפנים? כן, כן, בוודאי, בוודאי. טוב. אז אני אקרא מתוך רבינו חננאל. יש מישהו שאין לו רבנו חננאל? גמרות מרבינו חננאל. לא, יש את זה על הדף, יש את זה נכון. לכולם, זה על הדף. נכון. טוב. ודייקינן, יש לכם, בואו נראה איפה זה נמצא בדפוס על הדף. רב שמעון אומר כל ישראל בני מלכים. אצלי בדף, בש"ס שאתם קניתם לי צדיקים, זה שתי שורות אחרונות רחבות. כן. וש"ס וילנה זה בשורה שנייה, בשורות הרחבות למטה. כן, כן, ודייקינן לרבי, די רבי, כן. רב שמעון אומר כל ישראל בני מלכים, כלומר, כל ישראל מותרים לשמן ורד. אמר רב הלכה כרב שמעון, ודייקינן לרב שמעון לטעמי, לפיכך שנה כל אדם סך כדרכו. אז יש פה בצד הערה, לאות ב', חשק שלוימה. מה הוא אומר? נראה, זה צריך לומר לטעמי דסבירה לדבר של מתכוון מותר, לפיכך. שנה כל אדם סך כדרכו. ואינו מתכוון לרפואה, ואם נתרפא, נתרפא. רבנו חננאל לפצקה, דרשינן דרב שמעון לטעמי, לפיכך שנה כל אדם סך כדרכו ואינו מתכוון רפואה, מתכוון נתרפא. והקשינן, לממרא דרב שמעון סבירה לי. אז רואים כאן מפורש ברבנו חננאל, כמו שהתוספות, מעניין שהתוספות לא הביאו את זה מרבנו חננאל. טוב, נראה לרבינו תם, משמע ליתם את רב שמעון מתנים, בשום זה שרי דבר שמתכוון. מייחס את זה לרבינו תם. אינני יודע להגיד, ברבנו תם שלפנינו, ברבנו תם בספר הישר, אני לא חושב שזה מופיע, זה רבינו חנן. החידוש המעניין הזה שהרש"י לא עמד עליו, רש"י אמר, נאמר דרב, בכולי שבת סבירה לי כרב שמעון. אז אמרנו שהתוספות התקשה בזה, ואמר, אופס, אני חושב שיש כאן קשר של תוכן. שהוא עושה את זה לתענוג, והרפואה ממילא, מאיזה שייך לרב שמעון לטעמי, שהרי דבר שאין מתכוון. אז אני קורא ברבנו חנן, והקשינה, אז רבנו חנן, אז אמר רב הלכה כרב שמעון, דייקינן דרב שמעון לטעמי, לפיכך שנה, כל אדם סך כדרכו, ואינו מתכוון לרפואה, ואם מתרפא נתרפא. והקשינה למי רב שמעון סבירה לי, אמר דבר שאין מתכוון מותר, לפיכך פסק הלכה כרב שמעון. ואמרינן משמי דרב, היי מסוכרייתא,
מסוחריה, היי מסוחריה דנזייתא, לא מסוריה, מסובריה עם בית. בבית, כן? בטח. כן, אתה צודק. היי מסובריה דנזייתא, אסור להדוקה ביום התאווה, פירוש, פירוש כגון מוך, או כיוצא בו, אז יש שוב הערה, נשק שלוימה, עין ערוך, ערך סבר, כן. טוב, אני קורא פה. אמרה בשמי דרעב, עין מסובריה, מנזייתא אסור לדוקה ביום התאווה, פירוש כגון מוך, או כיוצא בו, דבר שסותמים בו פי חבית, דבר שסותמים בו פי החבית. אמר רב, אסור לאמץ סתימתו, דעתי די שחיטה. והנה אף על פי שאינו מתכוון לשחיטה אלא לסתימת פי החבית בלבד, וסוחט אסור דלא כרב שני. אני עונה רק רגע. הלו, אני בשיעור, אני מתנצל, אני בשיעור. אני מתנצל, הנה, אני מקווה. אז עוד פעם. פירוש, מציאות, כגון מוך, או כיוצא בו, דבר שסותמים בו פי החבית. אמר רב, אסור לאמץ סתימתו, דעתי די שחיטה. פלא, הנה אף על פי שאינו מתכוון לשחיטה לסתימת פי החבית בלבד, כיוון שסוחט אסור, לא כרב שמעון. ושנינה, ובסברייתא דנזייתא, אפילו רב שמעון מודה, כיוון דאי אפשר לי דלא להדוקי. ודאי מלכתחילה סוחט. גם לרב שמעון מחייב, למרות שהוא מסיים גם לגבי עמוד, כבר פירשנו למעלה. טוב, אז זה הפירוש הראשון של רבינו חננאל, דומה לרש"י, אבל לא בצד, לא בברזה, אלא במכסה. האם בגלל זה מסובריה ולא מסוחריה? יכול להיות. לא יודע. לא יודע מספיק מה זה מסובר או סבר. יותר מכסה כנראה מאשר סכר. סכר זה במקום שבו נמצא המים, היין, אז זה למטה. ומכסה לא נמצא במקום שהיין נמצא, כן? זה, אני חושב ככה, לא קובע באיזה מסמרות. הלאה, שואלת הגמרא, והקתי רב כרב שמעון סביר עלי, והרב עדי אמרין על רב אחר כרב יהודה, וכולי וכולי. טוב, אז לאו משני רב, אחי אמר רב, הלכה כרב שמעון ולא מטעם, דיבר רב שמעון אף אחד לא שכיח, שרי וכולי. מאיר רבנו חנן לא חלה מייס, אף על גב דעת רב שמעון סלקה בפרק המקבל בשיטה, דגר שנאת אמר רבי רשב"ג ורב שמעון ורב שמעון ורב קיו סביר עלי כל ישראל בני מלוכים, ולעתים פותח אחד מניו, כידוע, אומר רבנו חננאל, לא, אני מילי באסברה בלכות דקם לבעדיו דהיינו בני מלוכים, אבל דבר שאין מתכוון בהדיא קיימלן דהלכתא כבתיל, כך אף על גב דשמן ורד מסי, אם סך הוא כדרכו ואינו מתכוון לרפואה, אף על גב שמתרפא בין בדוקתא דשכיח שמן ורד, בין בדוקתא דלא שכיח, שרי, זאת אומרת, אני לא צריך ללכת דווקא לרב באתרא דרב שכיח, אלא אני כן הולך עם רב שמעון לטעמי. למה? כי אני פוסק הלכה כרב שמעון. וכיוון שהוא סך אותו לתענוג, ואינו מתכוון לרפואה, אף על גב שמן הסתם זה עוזר בצורה כזאת או אחרת, מותר. למה? כי כשאדם מתכוון למשהו שהוא בסדר, זה בסדר. יכול להיות מזה דבר אחר? יכול להיות. האם זה פסיק רישא? רבנו חננאל לא נחת פה לנקודה הזאת, כנראה שזה לא לגמרי פסיק רישא, וכל שכוונתו לתענוג, מותר לו לעשות את זה, מדין אין מתכוון, גם אם זה לא שכיח.
לאו דווקא כרב שאמר באתרא דרב, אלא כרבי שמעון באמת, כך פוסק רבנו חננאל. רבנו חננאל פוסק הלכה כרבי שמעון להתר, ואומנם הגמרא שאלה איך רב יכול לפסוק ככה, והגמרא אומרת רב באמת לא יכול לפסוק ככה, אומר הרב בסדר, רב לא יכול לפסוק ככה, אבל אנחנו כן יכולים לפסוק ככה, שהרי אנחנו פוסקים הלכה כרבי שמעון. לכן בואו נחזור חזרה ליסוד הזה, שמה שרבי שמעון התיר, זה לכל ישראל, בשמן ורד, כשכוונתו ליהנות לתענוג בשמן ורד, גם אם הוא כנראה חושש במותניו וזה יעזור לו, מותר לו מדין מילתא דלא מתכוון. זאת אומרת, הלכה למעשה רבנו חננאל פסק הלכה כרב שמעון, לא כרב, שהגמרא נאלצה לקחת את רב כרב שמעון ולא מטעמי, אלא כרב שמעון ומטעמי. ולכן רבנו חננאל מתיר לכולם במילתא דלא מתכוון, דהיינו במי שמתכוון לסוך לתענוג, גם אם בפועל יש לו מיחוש, והמיחוש הזה יעזור לו, מותר. זאת שיטת רבנו חננאל, הלכה למעשה. עבור הלוכה בשין כ"ח, אני אומר עוד פעם, כשנסכם את דיני רפואה, שאני לא יודע אם זה כבר יהיה היום, אז אנחנו נחזור לזה. נזכור שיש ביאור הלכה בסימן שין כ"ח, שמביא את רבנו חננאל הזה, ואומר שאפשר להקל כמותו. צורך עיון איך לפסוק להלכה, כי הוא מביא שם שעלי רבא, בשם הטור, ומסתמך על רש"י, לא סובר כמובן, אבל רבנו חננאל מפורש, שגם מי שיש לו מיחוש, כל שכוונתו לתענוג, אפשר ללכת עם רב שמעון מילתא דלא מתכוון ולהתיר. זאת אומרת, הלכה למעשה רבנו חננאל מתיר. אנחנו עוד נעסוק אבל בנקודה הזאת ההלכתית של רבנו חננאל ביחס להלכות רפואה. כרגע אנחנו עוסקים במה שרבנו חננאל פוסק הלכה כרב שמעון, מטעמי דרב שמעון שמילתא דלא מתכוון, אשר על כן מותר לכולי עלמא לסוך בשמן ורד, כשאין כוונתו לרפואה, גם אם בפועל יש לו מיחוש וזה יעזור לו. עכשיו תראו, פירוש, אתם רואים, פתאום מתחיל פה עניין חדש, יש לכם? כן. רגע, רב, לפני כן, זה אומר שרבנו חננאל עד עכשיו הוא לא פוסק כרב? כי הגמרא בסוף אומרת באתרא דרב שכיח. אמרתי, ודאי. ורבנו חננאל מחק את זה. לא, אמרנו. הגמרא רק אמרה שלא ייתכן שרב יאמר לפסוק כרב שמעון מטעמי. אני אומרת, אתה צודק, אבל זה רב, כי רב לא פסק כרב שמעון, אבל שמואל, ואנחנו פוסקים ככה, פסק כרב שמעון. לכן אומר רבנו חננאל, הגמרא הזאת לא מעניינת אותי הלכה למעשה. הגמרא דנה בשיטתו של רב, ובצדק ימצא את רב לומר כרב שמעון ולא מטעמי, אבל אנחנו, שלא פוסקים כרב, שפוסק כרב יהודה אלא כרב שמואל, שפוסק כרב שמעון, אין לנו בעיה, לפסוק כרב שמעון מטעמי, ולכן הוא מתיר את זה מדין מילתא דלא מתכוון, ומתיר לכל אדם להתענג, דהיינו לשם תענוג, גם אם הוא חש בגופו ויש לו מזה תוצאה, כי זה מילתא דלא מתכוון, או מילתא דלא מתכוון מותר. זאת אומרת, אדם שאומנם חושש במותניו, אבל לוקח שמן ורד על מנת לענג את עצמו, הגם שזה עוזר לו מדין המיחוש, מותר לעשות את זה מדין מילתא דלא מתכוון. עד כאן. עכשיו תראו, פירוש, מודה רב שמעון פסיק רישא ולא ימות. פתאום הוא בא לבאר, ותראו שהוא זז למקום אחר קצת, וזה מה שאמרתי שיש פה, וזה מה שכתוב בערוך, שכך כתב רבנו חננאל בסוף הפרק, אבל בתוך הפרק, אז יש שם הערה בכתובות ו', לא נכון. יש פה שני רבנו חננאל, אז אמרתי שייתכן על פי ערוך להבין שמה שקרה כאן, שרבנו חננאל פירש את הפרק, זה מה שכתב עד עכשיו. ובסוף הפרק יכול להיות שרבנו חננאל כתב נוסחה חדשה, לא יודע. בסוף הפרק, ובואו נראה מה הוא כותב. פירוש מודה רב שמעון פסיק רישא ולא ימות כל אחד דעביד מידעם בשבת, ואפשר שיבוא לידי איסור ולא מתכוון לו איסור, האשר לימם לדאו מידתם. לא עשו על גזירה שלא יבוא לידי אותו איסור. מעניין שזה גזירה, דהיינו גם רבי יהודה אוסר את זה רק מדרבנן, כמו שיטת הרבה ראשונים. והוא כגון הגורם מיטה כיסא וספסל, אפשר לעשותו בגרירתו
להן חריץ, לא יודע בדיוק, אפשר לעשות בקריאתו להן, לא יודע, אולי את הקצר, אין פה משהו, ואפשר לגרון בריפיון בלא עשיית חריץ, אבל רב שמעון, כיוון שלא מתכוון לעשות חריץ, אבל פי שינה זה מותר, אבל גאון אומר כוונתו לחוש, זה האור, לחתוך ראש זה העוף, להאכילו לכלב, ואין כוונתי להמיתו, גאון זה מודה רב שמעון חיים, שאי אפשר לו לחתוך ראש העוף אלא עד שניתהו. וכן המתקנח בספוג שאין לו אור ואת אחיזה, אתה אם נאמר כוונתי להתקנח, סליחה, כוונתי להתקנח ואין כוונתי לשחות, מה תראה לו? אבל אי אפשר לאדם להתקנח בספוג שאין לו אור ואת אחיזה ולא ישחות. מה זה אומרים? יש פעמים פסיק אין שלא ימות, וכן מסוחריה נזייתא, פירוש נזייתא כדות של יין או של שיכר, מסוחריה הוא הנקב, ועשוי להוציא בו יין בזמן שהיין שוטט ויוצא, בא אדם לסותמו ולהדקו ואומר למנוע שפיכת היין, אני מתכוון, ולא לסתום הפתח, והק אמר רב מועיד לרב שמעון, לכן הנה הנר שהוא אחרי הדלת, תל פותח ונועל, דין כבתה, אומר הנדלה את רב עליה כיוון שהמקום דחוק, אי אפשר לפתור עליה, אלא אם כן נכווה, והנה נזה מודה רב שמעון בפסיק רשע ונמות, כבר פירשנו כל דבר שלא מתכוון מותר. זה נשמע כאילו זה מדין בונה, נכון? כאילו שאומר, אני לא התכוונתי לתקן את החבית, רק התכוונתי שלא יצא יין. נכון. אז יש פה עכשיו הפירוש השני של רבנו חנניה, פירוש נזייתא כדות של יין ששרה מסובריה הוא הנקב העשוי להוציא בו יין. בזמן שהיין שוטט ויוצא, אם בא אדם לסותמו ולהדקו, ואומר למנוע שפיכת היין אני מתכוון ולא לסתום הפתח, והק אמר רב מועיד לרב שמעון. טוב, הדבר המעניין, טוב, אז רגע אחד, אז בואו נראה, למעשה, אם תזכרו, ערוך הביא שני פירושים בשם רבינו חנניה. הראשון משום סחיטה, ובו הוא כתב מפורש, פירוש כגון מוח או כיוצא בו דבר סותמים בו פי החבית, אמר רב אסור לאמץ פי החבית, אמר רב אסור לאמץ סתימתו דעת ידי סחיטה, והנה אף פי שאינו מתכוון לסחיטה לסתימת פי החבית ובעד כן שסוחט אסור. והפשט זה פסיק רישא, כיוון אי אפשר ולא להדוקה, ודאי מלכתחילה סוחטו, וכי אגב למוד לרב שמעון, וכי אגב לרב שמעון מחייב, למוד לרב שמעון פסיק רישא ולא ימות. ופה יש לו פירוש חדש. ההסבר הראשון זה פי החבית, וההסבר השני זה תחתית החבית. זה מה שלא כתוב בערוך. פלא. הערוך מביא את שני הביאורים וכותב, אליבא דשניהם זה בפי החבית, ולא ברור לי איך הוא לומד בפירוש הזה ככה. כל פנים, אני באמת לא יודע. פירוש נזייתא כדות של יין או של שיכר, מסובריו הנקב העשוי להוציא בו יין, בזמן שהיין שוטט ויוצא, אם בא אדם לסותמו ולהדקו, הוא אומר למנוע שפיכת היין, אני מתכוון ולא לסתום הפתח.
רבינו תם מפורש כתב שזה מדין שהם יבוא לבטלו. בערוך כתב שזה מדין מחבר. ברבנו חננאל רואים שזה הנושא, אף על פי שהוא לא מספיק פירש את הדברים. זה באמת דבר מעניין. בא אדם לסותמו ולהדקו, מה בדיוק הציור? מעניין שהערוך למד בו, אני יכול לפתוח את הערוך עוד פעם ולראות. נקב עשוי להוציא בו יין. בזמן שהיין שוטט ויוצא. בואו נראה, אני אפתח את הערוך עוד פעם. זה הפירוש הראשון שהוא כתב. פרש הגאון בשבת, כנראה ארעי, מזית הכת של יין או של שיכר, ומסובריה הוא הנקב שעשוי להוציא בו יין, בזמן שהיין יוצא משם. בא לסותמו ולהדקו, ואמר למנוע שפיכת יין, אני מתכוון ולא לסתום הפתח. אמר רב דבא מודה רב שמעון. וכן פרש רך בסוף הפרק. ולמעלה מזה הפרק פרש מגוף התחבית עשוי ממטלית או ממוך, כיוצא בו, אמר רב אסור לאמץ סתימתו דעת לידי סחיטה. ואך אף על פי שאינו מתכוון לסחיטה, אלא למי גף ויחבית בלבד, כיוון שסחט אסור. הכותב הערוך לדברי שניהם, מהי נקב למעלה מן הכד. ועל כן אסרו חכמים להדוקה, אלא לשומו רפה. למען דאסר משום סתימת הפתח כגון שמהדקו נראה כמחבר, הערה שלא הייתה כתובה בתוספת של הערוך, למען דאסר משום סחיטה, ניחא שיזוב היין בתוך הכד. הנה כך אסור, זה נקב מן הצד וכו'. לא יודע בפירוש הראשון איך הוא ראה. דברי שניהם, עין נקב למעלה מן הכד. לא יודע לבאר את זה טוב. רק אסור רמים להדוק אל אסור מורפה, למען דאסר משום סתימת הפתח, גון שמהדקו נראה כמחבר. אז רואים מפורש. קיצור, שני ביאורים ברבנו חננאל. הערוך אמר ששניהם למעלה, לא יודע מספיק לבאר, אבל ברור שאחד זה נראה כמחבר, והשני זה סחיטה. אז הסחיטה מפורש באמת ברבנו חננאל שזה פי החבית למעלה. זה הולך טוב לפי הערוך. למה הערוך חשוב לו להגיד שזה למעלה? שזה למעלה גם לפי הפירוש השני, אולי אני לא יודע. הייתי אומר שאולי הכוונה, מה שהוא אומר זה ככה, אבל בנקב מן הצד, כמו שיש לחביות שלנו, שיש בזה סברה בהירה מאוד לומר שנקב מן הצד, זה לא מתחיל להיות מחבר, הרי כל כוונתו של הנקב הזה זה לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור. אז גם אם אתה מהדק אותו, מה שייך בכלל להגיע אל הבחינה הזאת? אז אם מישהו רוצה לאסור את זה, משום סתימת הפתח, מהדקו, נראה כמחבר, אז זה יותר נכון למעלה, שאתה רוצה לטלטל את החבית, אתה רוצה לקחת את המקום למקום, אתה רוצה לסגור את החבית, אחרי שמילאת אותה ביין, אתה רוצה שהיא תישאר סגורה, ולא יישפך יין ממנה, וזה נכון שכל כוונתי זה לדאוג שהחבית תהיה סגורה, ולא יישפך ממנה יין, אבל כמה זמן אתה רוצה להחזיק את החבית הזאת? מה יכול להיות שנה, יכול להיות שנתיים, קיצור, אני רוצה לטלטל אותה, לקחת אותה, אז אני מהדק, יש בזה בחינה של לסגור את הפתח, נראה כמחבר, אבל למטה, כנראה שזה הסברה של הערוך, שאין הווה אמינא לחשוב שיש צד להחמיר שזה נראה כמחבר, או שמא ישאיר את זה קבוע,
בציור הזה של נקב בתחתית, שעליו מדבר הערוך להתיר אותו כי זה ברז, וברז פותחים סוגרים, זה לא מתחיל בכלל. גם אם אתה תהדק אותו, אין שום התחלה לחשוב שזה מגיע לבחינה של מחבר. לכן כנראה הערוך נוקט בפירוש הזה של רבינו חננאל, שהכוונה לסתימת הפתח למעלה. שבזה, הגם שכוונתו של האדם לדאוג שהחבית הדי מלאה הזאת תטלטל ממקום למקום ותעמוד הרבה זמן ולא יישפך ממנה היין מלמעלה, אז אף על פי שוודאי שזאת כוונתו, הוא באמת רוצה לסגור את הפתח כדי שלא יישפך יין, אבל סוף כל סוף, בא לסותמו ולהדקו ואמר למנוע שפיכות יין, אני מתכוון, ולא לסתום הפתח, אמר רב, והמוד רב שמעון. ולמה? משום סתימת הפתח, כגון שמהדקו נראה כמחבר. הוא אומר, אני ודאי כל כוונתי רק שהיין, החבית, גם אם ניקח אותה ממקום למקום, היין לא יישפך. אבל סוף כל סוף, אתה מהדק, אז אתה סוגר את החבית, וכאילו אתה דואג לחפצה של החבית שיהיה אטום. ולדאוג לחפצה של החבית שיהיה אטום, לסותמו ולהדקו, זה נראה כמחבר. אולי באמת ישאיר את זה שם. אולי בכלל משתמש בחבית הזאת כל עוד יש בו יין, ואחרי שהיין הזה, אחרי שיגמר, אולי כבר החבית יישבר, אולי כבר... קיצור, לא ברור באמת שאם הוא מהדק עכשיו את המכסה מלמעלה, שכוונתו שלא יישפך היין, שזה לא יישאר באמת. על כל פנים, זה אמר, חשבתי לעצמי שצריך פה לעיין במובן הזה, שזה מאוד מזכיר לי את הפתח שהצבי ניצוד בתוכו. היינו, הלא סגירת החבית היא זאת שמונעת את היין מלהישפך. כן. איך, אני לא מבין למה הרב אומר שזה מלמטה, פה זה בפירוש מהצד, הוא אומר, מה הוא מהצד? אומר, למעלה. הוא מסוברי הוא הנקב שעשוי להוציא בו יין בזמן שהיין יוצא משם, כלומר זה מדובר במצב שהיין הוא כל הזמן משפריץ החוצה, אז זה הנקב שבצד. ערוך הבין שזה מלמעלה, ואני מסביר מדוע, גם זה מה ששאלתי, הרי לכאורה הפירוש הזה של רבינו חננאל לא מכריח שזה מלמעלה. ואדרבה, אתה רוצה לומר אז אני אומר שלא. ודאי, אני אסביר. הערוך אמר בהבנת השיטה הזאת, שזה חייב להיות למעלה. שאם זה למטה, בתפקוד ברז נפתח, נסגר, נסגר, נפתח. לא שייך להסתכל על זה בהתבוננות של נראה כמחבר. רק במכסה של החבית, שיהיה החבית מטלטלת קצת, זזה, והיין שהוא די מלא, החבית די מלאה, נשפך יין, ואפילו מילאו את החבית הרבה, ויכול להיות שלמעלה טיפה קצת צדק או משהו, היין זב. ואז הוא סוגר אותו חזק, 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 את המכסה הזה. הוא אומר, ודאי שכל כוונתי שלא למנוע את השפיכת יין הזאת בזמן טלטול או תזוזה. אבל סוף כל סוף איך אתה עושה את זה? באמצעות סגירה חזקה, מחוזקת של פי החבית. תדע לך שסגירה מחוזקת, חזקה, מהודקת של פי החבית, יש מבט של החפצה של החבית, שאתה גורם לו להיות סגור, להיות סתום, זה פי החבית. זה החפצה של החבית שנבנה, שנסגר, על מנת למנוע את השפיכה הזאת. אז גם אם כוונתך רק למנוע את השפיכה, אבל יש מקום לדון בזה שמהדקו נראה כמחבר. אומר האחוך, זה ודאי לא בדבר כזה שפותחים, סוגרים, פותחים. אלא רק... זה לא, בפירוש הוא מסוברי הוא הנקב שעשוי להוציא בו יין, זה לא נשמע שזה פי החבית, זה נשמע שזה נקב שעשו בצד להוציא יין. אני אומר עוד פעם, הכד של היין, או של שחר, כד,
אתה צודק. אני אסביר את זה טיפה יותר טוב. אתה דייקת אותי וזה טוב מאוד. ברגע שמדובר כד, אז כד שופכים מלמעלה. וכד שופכים מלמעלה. אבל זה לא נקב שפתיחה סגירה, סגירה פתיחה. אתה צודק, זה לא חבית של מכסה, אלא זה כד ששופכים ממנו, אבל כשמהדקים את המכסה, זה יותר כדי שהכד יהיה סגור, שכשנטלטל אותו וניקח אותו זה לא יישפך, ואז יש מקום לדון, אז אמרו על זה חכמים, תסגור בנחת ביום טוב, ולא במהודק, ושאם במהודק, יכול להיות המבט של סגירת הכד הזה על מנת למנוע שפיכה וטלטול, יכול להיות שישאר ככה. אבל זה ודאי לא ברז שבאופיו הוא פתיחה, סגירה, סגירה, פתיחה. ולכן ערוך אומר, סגירה, פתיחה, אין שום שאלה. מותר. ואם תדון אותו מסוחט, זה מיתא דלא מתכוון, וזה לא מתכוון גם אם זה כאילו סגירה כדי שלא ניחלק. ועל זה רי נחלק ורש"י יוסף. אבל ברבנו חננאל הוא מדבר על הכד ועל סגירת פה הכד, אני מסביר שלא יעלה על הדעת לחשוב ולהדק בברזה מבט של קובע את זה שם. זה בדיוק ההבדל. פי החבית או אפילו פי הכד, גם אם לפעמים, גם אם פי החבית סוגרים אותו, ודאי, אז זה ודאי. ואפילו הכד, אם סוגרים מלמעלה, ייתכן שזה יישאר ככה. למה יישאר ככה? משום שכד, מאיפה מוצאים? מלמעלה. ואם סוגרים אותו טוב, אז יכול להיות שסוגרים אותו טוב כדי שזה יישאר עד שנה הבאה. אז אומרים לו ביום טוב, אתה רוצה לקחת עכשיו יין מהכד, לשפוך, לשפוך. אתה רוצה להחזיר את המכסה, תחזיר אותו לא מהודק. ושאם תחזיר אותו מהודק, זה כמו, בוא נשאר ככה, אם לא ממלאים בחביות אלא בקדים. והעונה של הסחיטת יין, אחר כך שומרים את הקדים האלה לכל השנה. אז סוגרים חזק חזק, נכון? ושהיין לא יישפך, וזה כבר מתקרב לשאלה, האם אני סוגר כדי שהיין לא יישפך, או אני סוגר כדי שהכד יהיה סגור. והמבט של כד סגור זה שכלול הכד, וזה נראה כמחבר. ואז אם אדם לוקח את הכד הזה ביום טוב, ופותח את המכסה, שהוא סגר אותו לפני חצי שנה אולי, כן? אם אדם בא לפסח, בפסח יש לו רק קדים שהוא הפיק מהם יין לפני חצי שנה ומעלה. עונת הענבים זה באזור אלול, תשרי, תלוי בעונת השנה. ואז יש לו קדים בפסח, ודאי בשבועות עוד יותר, קדים סגורים. אתה פותח קד כזה, אתה מחזיר את המכסה, תחזיר אותו לא מהודק. שאם תחזיר אותו מהודק, זה יקבל את הצביון של סגירת הקדים, ובואו נשאל ככה, סגירת הקדים אז, באזור אלול, תשרי, שהכנסת את הענבים לגת, ומיצית את היין, ומילאת אותו בחביות, וסגרת אותם. וקדים, וסגרת אותם, כדי שזה יעמוד ימים רבים. מותר לעשות את זה בשבת או לא? אני מבין שלא. למה? כי סגירת הכד הזו, שהיא כדי שזה יעמוד ימים רבים, המבט עליה יותר נכון הוא, שזה סגירת הכד, מצד החפצה של הכד, וממילא זה מכה בפטיש. אמנם נכון שעכשיו כשפתחתי בפסח או בחג השבועות את הכד הזה, והוצאתי ממנו יין, ואני מחזיר את המכסה, זה כדי אחר לפתוח עוד פעם וכו', תשים לב,
תעשה את זה בצביון של סגירה ארעית, ולא בצביון של אותה סגירה שעשית לפני חצי שנה מהודק. לפני שאם תעשה את זה בצביון שלה לפני חצי שנה מהודק על פי הכד, אז אף על פי שאתה אומר עכשיו בצדק שכל כוונתך הוא שלא יישפך לך כרגע היין, ולכן זימית דלא מתכוון, כי באמת אין כוונתך כרגע לכד, לא כמו שהיה לפני חצי שנה, אלא עכשיו זה רק כדי שהיין לא יישפך. בוודאי אני מסכים איתך שכוונתך היא כזו, אבל אם אתה מהדק חזק, אז תשים באופן לא חזק. אם אתה מהדק חזק, זה מתקרב לצביון של מחבר. מהדקו נראה כמחבר, או כפי שרבינו תם כתב בדבריו, אולי תשאיר את זה קבוע. דהיינו, ייתכן שלא תשתמש בכד הזה עכשיו בשבוע, בחג הזה, וייתכן שתשמור אותו כבר עד סוכות, ואז ממש אתה משאיר את הסגירה הזאת כסגירת הכד מצד החפצה שלו, שזה יותר בחינה של מחבר, סוגר את הדופן, את המכסה, מהדק אותו. ככה למד הערוך, וגם ברבינו חננאל. אז הוא כתב, כדות של יין או של שחר, כד, מסוברייתא או הנקב, עשוי להוציא בו יין, בזמן שהיין שוטט ויוצא, בא אדם לסותמו להדקו ואומר למנוע שפיכת היין אני מתכוון, ולא לסתום הפתח, ואק אמר עמד רב שמעון. הוסיף על זה הערוך של כוונתו, מהדקו נראה כמחבר. אסר משום סתימת הפתח גון שמהדקר נראה כמחבר. או כפי שרבינו תם כתב את זה בספר הישר, ועוד פעם את לשונו, איפה זה היה? יש פה ג' דילמה אתי מבטל ושב אלי דופן לקירוי. רגע, דילמה אתי מבטל ושב אלי דופן לקירויה. יכול להיות שזה אותו הכוונה. מי יודע כמה זמן תשאיר את זה? וזה בדיוק הנקודה. כי אם אתה מחבר את זה עכשיו לזמן ארוך, אז זה יותר המבט יותר מצד שכלול החפצה של הכד שיהיה סגור, מאשר המניעה העכשווית של שפיכת היין. ולכן לא לעשות את זה מהודק, גם אם אין כוונתך אלא שהיין לא יישפך. דילמה אתי מבטל ומשב אלי דופן לקירויה, או לסתום הפתח, או לחברו לשלוש רבעים. נראה כמחבר. טוב, זהו מה שהיה נראה לנו דתי לבאר, זה קצת מסובך, אבל ככה אני חושב. אז מעניין באמת שרבינו חננאל תוך כדי יש לו שני ביאורים. אחד משום סוחט, בפי החבית, אחד משום תקן, או מחבר, שני הביאורים, והערוך מת, שניהם פירש ככה. בקיצור, אז זהו, זה מה שיש לנו לומר. זה מה שרציתי שנראה ברבינו חננאל, כדי שנראה את המקור לערוך ולרבינו תם. וזהו מה שלהיום, נכון? מספיק להיום. וטוב, אז זה הצדדים האלה של אי מסובריה דנזייתא, או מסוחריה דנזייתא,
שהיה לנו לומר בפשט המציאות ובצדדים ההלכתיים הנגזרים מזה, שני הפירושים, ואיך זה מתקשר למכונה פסיק רישא דלא ניחא ליה. רבנו חננאל לא אחרי הערוך, נכון? לא. לא. הערוך מצטט את רבנו חננאל. הערוך אחרי רבנו חננאל. כמה אחרי בערך? לא הרבה, ממש. אוקיי. טוב, יישר כוח גדול. מה שנשאר לנו, רבותיי, זה בלי נעשה את זה כבר בשיעור הבא. מה, לראות את הביאור הלכה במשנה ברורה? לא, זה באמת, לא, זה עכשיו לחזור, כל זה נתגלגל לו. הסוגיה באמת עוסקת בסוגיית רפואה. אני מנסה לרכז את סוגיית רפואה בשבת. ואת ההשלכות של מה שלמדנו היום על סוגיית רפואה בשבת. על הרעיון הזה של אדם שהתכוון, בקיצור, מי שעושה את זה לתענוג, ובפועל זה מרפא, והוא כן חולה, ויש לו מחוש ואין לו מחוש, מה שהבור הלוכה ידבר שם. אז אמנם זה לא מתכוון, אבל בוודאי לא, זה לא, יש גם הרי פסיק רישא דלא אכפת לי, אז יש את זה באיזשהו מקום הוא אומר, טוב, אני מתכוון לתענוג, אבל מה אכפת לי שעל הדרך זה גם מרפא אותי, זה בוודאי טוב לי. זה לא כוונה לא מתכוון שזה עושה לו נזק. זה לא כמו אתרי דאביד ואתרי דחברי. יוסי, מה שאתה מעיר זה, הרי האדם הזה יש לו מיחוש. כיוון שיש לו מיחוש, נכון שהוא מתכוון לתענוג, אבל ודאי וודאי שטוב לו. בטח. אז בעצם למה רבינו חננאל יתיר את זה? זאת שאלה טובה. רבינו חננאל הרי יתיר. רבינו חננאל יתיר את רב שמעון מטעמי דרב שמעון. כן. כיוון שכוונתו לתענוג. לא, נראה את זה בפעם הבאה. מה יסוד? לאן נעלם הרפואה? לאן נעלם? לא, זה לא נעלם, האיש הזה יש לו מיחוש. אז בשלמה לשיטת רש"י שאין לו מיחוש, אז אני מבין. אבל הרבנו לא הביא את הרבנו חננאל, הוא אמר, יש לו מיחוש. נו, אם יש לו מיחוש, אז לכאורה זה ניחא ליה. אז לאן נעלם? צריך לבאר למה זה לא כלול בכלל. אני רק אגיד פשוט. בגלל דבר שאינו מתכוון, זה דיברנו בהתחלה, גם הרפואה עומדת על המבחן של דבר שאינו מתכוון, אותו דבר. כן מתכוון, יש לו מיחוש, הוא רוצה להתכוון. יש לו מיחוש, אבל הוא לא מתכוון, הוא מתכוון לזה. לא, דני, אבל הגמרא אמרה שיש פסיק רישא פה. לאן, כמו מסועה, אם יש פסיק רישא, אז מה זה עוזר לך? אז זאת השאלה, רבנו חננאל התיר, ולאן נעלם לכאורה פסיק רישא? אם תגיד שזה לא ניחא ליה, זה לא נכון, יש לו מיחוש, אז כן ניחא ליה. אז אתה לא יכול לברוח למקום הזה. אז לאן נעלם? זו שאלה טובה מאוד. לאן נעלם הבעיה של פסיק רישא? אז התשובה שאסור לשכוח, וכאן נכנס מה שאתה הזכרת, לשאלה הזאת בסופו של דבר אנחנו מדברים כרגע על גזירת שחיקת סממנים. אני רגיל משפט אחד, תזכירו לי אותו בשיעור הבא. משפט אחד שנראה לי הביאור, נראה אותו אחר כך טוב, אני חושב. בסופו של דבר אסור לשכוח, אנחנו מדברים כרגע על גזירת שחיקת סממנים, נכון? כן. תגידו לי, בכל אכילה ושתייה, יש מלאכת טוחן? פשיטה. איך אדם עושה אוכל? טוחן. איך אדם עושה שתייה הרבה פעמים עם זה? זה דש. נו. השאלה מה העיקר ומה הטפל, מה המטרה? לא, אני שואל, איך מותר לאכול אוכלים? למה לא יבוא לעבוד עבודה בשבת? דרך אכילה, דרך אכילה. אז מה זה דרך אכילה? וגם אכילה מכינים. מה אתה אומר? שאם אדם יעשה רפואה, יבוא לשחוק סמנים. אדם יבוא לאכול, יבוא לשחוק סמנים, יבוא לשחוק את אכילה. לא הבנתי, מה ההבדל? כמו שמותר לאדם לאכול בשבת, אף על פי שההכנה מכינה את כל מלאכות שבת, שזה כל מלאכות שבת. אבל אמר, בסדר, יעשה ביום שישי, לא? אז אתה אומר, יכין את הסמנים בערב שבת. מה, בגלל שהמיחוש הזה התחיל בשבת? אולי, לא יודע. לא, אבל הפשט הוא באמת לא גזרו, ולזה הביאור שבגללו אוכל אדם אוכלים לרפואה ושותה משקים לרפואה.
ברגע שהמבט הוא שזה לא מחזק כרפואה, זה לא מובהק רפואה, יש איזה צביון של פעולה, של אכילה, של שתייה, של עינוג, של תענוג, של שיחה. אז חזרנו זה לא למבחן של אמיר, זה פסיקריישן. איך שזה נראה. אמיר זה... חכמים לא זה בשלוש. לא, הלו, גם לדעת תנא קמא, גם כן אדם יכול למרוח שמן שהוא לא, לסוך שמן שהוא לא שמן ורד. כלומר, גם תנא, ואפילו אם יש לו מפוש. כן. כלומר, הוא מסכים לזה שהפסיק רשע, אתה חותך ראש של תרנגול, אז אתה... זה לא דבר שאתה עושה אותו בגלל שככה, לא הבנתי, כל שבת ככה אתה אוכל. אתה צודק, אבל איפה התשובה לשאלה? לא הבנתי. האדם הזה, לא, שמה, נכון, כיוון שנראים הדברים, לא מוכא מילתא דלרפואה כאבי. אז מה? הרי, בפרט אם אתה מכניס לי את זה למושגים של מתכוון ולא מתכוון, הלוא יש לי פסיק רשע, אז מה זה עוזר לי? אז אם מישהו יגיד... הגמרא הקשתה על רב שמעון, על האיתור שיש לו על תנא קמא בעניין שמן ורד, אבל ודאי אז נשאל את השאלה שם, ונשאל אותה יותר קשה אפילו. נניח שהדרך היא לסוך את זה לתענוג, אבל עכשיו יש לו מיחוש, נכון? בוודאי שניחא ליה. אז מה זה עוזר ש... או בכלל, מה ביאור? אז אומר אני, בעצם, יכול להיות שבגלל זה רש"י לקח את זה שאין לו מיחוש. אנחנו נלמד את זה בהלכה עוד. נחזור לש"כח, פעם הבאה נלמד ש"כח בפנים שם, סעיף ל"ז. אז זה מה שהיה קשה לרש"י. רש"י, אבורא הלוכי לא אמר ככה, הוא הוכיח זה מסוגיה, אבל אני מסביר. כי באמת יש פה שאלה, נניח באמת שהוא עושה את זה בדרך אכילה ושתייה, או כמו אצלנו, בדרך של תענוג של שיחה. אבל התוצאה, הלוא זה קיים, נכון? ואפילו כשבאנו לרב שמעון, קראנו לזה מיתא דלא מתכוון, אבל רגע, לא הבנתי, אבל גם במתכוון יש פסיק רשע שזה אוסר. אז מה עוזר לך דרך אכילה ושתייה כשיש לך מיחוש ואתה ודאי מתרפא בזה? אז מה שכתוב, ואם נתרפא נתרפא, לא הבנתי, היא גופה, קשיא, מה פירוש נתרפא נתרפא? נתרפא נתרפא, לא, כי ודאי טוב לו, ולמה הוא לא נכנס? אז התשובה היא פשוטה, יכול להיות שרש"י לזה חש, יכול להיות שזה רש"י כתב, מדובר באדם שאין לו מיחוש. אם יהיה לו מיחוש אנחנו תקועים, אולי בגלל הנקודה הזאת באמת. הביא אבורא הלוכי שברבנו יוחנן כתוב מפורש אף על פי שיש לו מיחוש. אבל מה ביאור בזה? אז אני אומר שכל שאדם מתכוון לתענוג והופך להיות פעולה של אכילה, שתייה, תענוג, אז יש לך לשאול שאלה, לאן נעלמה חששת מלאכת שבת? התשובה היא, לא יודע, איך מותר בשבת לאכול? הרי כדי להגיע לאוכל צריך לעשות מלאכות, נכון? התשובה לא, כל המלאכות עשו ביום שישי, ואז יש לך אוכל מוכן בשבת, אנחנו לא מעלים על דעתנו לאסור בגזירה, שמא יבשל בשבת, לאכול אוכל מבושל בשבת, נכון? או שמא יטחן, או שמא... זה לא מתחיל. זה לא שאין מקום, היה כאילו לחשוש, אבל זה מגוחך, זה בדיחה. ברור שאת הנהגות החיים לא אסרנו, על אף שעקרונית היה מקום לחשוש שמא יעשה מלאכה לטובתם. כי גם את האוכל עושים בדרך של תחינה ודישה, וגם את השיחה, את השמן של תענוג, גם כן עושים אותו בדרך של מלאכת שבת. אז למה לא תאסור לי להתענג בשיחה בשבת? כי הרי איך מגיעים לשמן? למה אתה אוסר לי שחיקת סלמנים בשמן ורד? כיוון שזה מוכא מילתא, אז יש גזירת שחיקת סלמנים, כי זה לרפואה. אז מדוע? אז הפשט הוא שזה בדיוק, חכמים עשו פה איזה גבול הכרחי. כל מה שנוגע לעצמות החיים, שעליהם אדם תרח ביום שישי ונהנה בשבת כמו אכילה ושתייה ושיחה, ודאי שהדרך להגיע לדברים האלה היא דרך מלאכות, אבל זה בדיוק מה שאלה, וזה אדם יש לו יום שישי, יש לו כל השבוע ויש לו שבת, ובשבת הכל מוכן, מגיעים לרפואה. זה חריג, זה מקרה חריג בחיים.
האם זה בגלל שאדם בלחץ יותר גדול, או שבגלל שיש מקום לאסור, כי זה מקומי לגמרי. אנשים הכל יחשבו שזה פנים, מותר בגלל פיקוח נפש. כלומר, אם זה יהפוך להיות, אני לא צריך פיקוח נפש, אפילו זה רק... לא, אנשים יחשבו להגיד, רפואה מותר גם לשחוק סממנים בשבת, כי אני חולה, אז בגלל זה גזרו לו... אז הזכרנו את הסברה הזאת, נכון, בזמנו דיברנו על זה, שאפשר באמת שבני אדם יתירו יותר, משום שיגידו, זה הרבה אנשים, אבל כואב לי, אז יבואו לעשות מלאכה. מדרון חלקלק, כי יש לו מורי ואמר. נכון, כואב לי, יבואו לעשות מלאכה. יש הרי בקצה פיקוח נפש שבאמת מתיר וכולי, ולפעמים יש מצבים שעל ידי גוי, נכון, כן, על כל פנים, חכמים אסרו רפואה, ויכולים היו לאסור הכל, אבל זה בדיחה. אז לכן זה היסוד שצביון של שימוש נורמלי של אכילה ושתייה ושיחה, חכמים לא התחילו לגזור עליו, אז גם אם לאדם יש כאן את ההנאה של הרפואה, אבל כיוון שהצביון הוא צביון של השימוש הקלאסי, ובהם חכמים לא אסרו, אז זה המבט שאני מסתכל. אז מה אתה שואל אותי? הלוא יש כאן פסיקה של הרפואה, אבל אני לא מדבר על המלאכה מצד עצמה, אין לי פה מלאכה. אתה רוצה לאסור לי את זה, גזירת שחיקת סממנים, תסביר לי. השחיקת סממנים יכול להיות בכל דבר, אלא בדיוק זה החילוק שאמרתי, ברפואה כן, ודברים אחרים לא. אז כיוון שאני מתכוון עכשיו לתענוג, אז גם שהתוצאה של הרפואה קיימת, אבל המבט שזה של תענוג, אני חוזר לזה שפה אין גזירה. אם זה צביון של רפואה, אז יש גזירה. אם האדם מתכוון לתענוג, גם אם בפועל יש לו רפואה מזה, גם אם יש לו מיחוש וכולי, אבל אתה בא לאסור לי מה? את פעולת השימוש הקלאסי הרגיל, אבל אני לא יכול לאסור אותו, כי אז כל מלאכת... לא, את זה לא. אסרתי רפואה מובהקת, שכוונתו של האדם לרפואה, זה מה שאסרתי. שכוונתו של האדם, שאין כוונתו של האדם לרפואה, אלא להתענג עונג שבת של אכילה או שתייה ושיחה, את זה לא אסר. יכולתי, אבל לא יעלה על הדעת לאסור, זה בדיוק מה שאני לא אוסר. אז אני לא אוסר, אז זה הנקודה שגוברת פה. ואני לא מסתכל על זה במבט של יש כאן מלאכה, כי אין כאן מלאכה. יש כאן צד לגזור משום שחיקת סממנים. אז זה בדיוק מה שאני מסביר. שככל שאני מדבר עכשיו על פעולה, שהיא באמת בצביון של שימוש רגיל, אכילה ושתייה ושיחה לתענוג וכולי, לא עולה על הדעת לאסור. אז מה אכפת לי עכשיו שיש פה אפילו מיחוש ויש לו תוצאת מיחוש, שאני אהפוך את זה להסתכלות? לא, זה כבר אני לא אומר, אבל זה מה שאמרתי, אם יש איזה צביון של שימוש, אז זה צביון של שימוש. אם יש איזה, אז מה שאלתי, אבל בשימוש יש תוצאה, זה במלאכה, אבל פה לא המלאכה, אלא גזירת חכמים של שחיקת סממנים. גזירת חכמים של שחיקת סממנים צריכה את הצביון, שאחרת הייתי גוזר על הכל, אבל אני בפירוש לא גוזר על הכל, לא עולה על הדעת לגזור על הכל. לכן אני נשאר עם הכלל הזה. משהו צביון של שימוש רגיל של שבת, אכילה ושתייה ושיחה, אין לזה גזירת שחיקת סממנים, נקודה. הצביון של רפואה יש, וכיוון שפה אין לזה צביון של רפואה, והאדם הזה באמת מתכוון לתענוג, אז האדם שמתכוון לתענוג, גם יש לו מיחוש, והתוצאה תהיה תוצאה. לא גזרנו על זה, רק שחיקת סממנים. ולמה? הסברתי למה. בגלל שפירוש הדבר שאתה בעצם בא לגזור לי, גזירת שחיקת סממנים, על השימוש הנורמלי, וזה לא יעלה על הדעת. וכיוון שזה מה שאני רואה את האדם הזה עושה, וזה מה שהוא מתכוון לתענוג, ואין לי פה מלוכה ששייך לדון עליה בפסיקריישן. אז לכן הצביונות הם אלה שקובעים. צביון של אכילה ושתייה ושיחה לתענוג, לא גזרו על זה, ובצדק לא גזרו על זה, אחרת היו אוסרים עלינו שום דבר בשבת. רפואה, אם בגלל שזה מקרה פרטי, בגלל שאדם לחוץ קצת יותר, או בגלל שצביון של רפואה זה כל קורא להתיר היתר, כמו שדיברנו, מהסיבות האלה גזרו, אבל זה צריך להיות שזה לכוונת רפואה, לצביון של רפואה, לכוונה של רפואה, אז יש גזירה צודקת, אבל לא כשזה צביון וכוונה של הנאה, אז זה חוזר לכל זה, שהיה מקום, לא יעלה לדעת, לגזור, ממילא פשוט, לכן זה לא, אין פה שאלה של פסיקריישן פשוט. טוב, שם רציתי להגיע בהגדרות של רפואה, שזה נראה לי סברה בהירה. אז מפעם הבאה יש לנו עוד, הביאור ההלכה מוסיף לזה עוד... אני יודע, אפשר לקרוא אותו קצת. אתה אומר שסיכמנו על ידי זה, יכול להיות, בסדר.
נראה שמיצינו, אולי כבר נתחיל את הפרק הבא. לעבור לפרק אלו קשרים אולי. אולי נחדש, נגיד גם, יכול להיות שהחברים התעייפו כבר, אני רואה שיש לי... בסדר, אז אלו, טוב, בלי נדר, אז בסדר. אז כיוון שהייתה נקודה חשובה לבאר אותה, והיא מסתברת, היא מצד מסתברה מאוד, והיא מונחת ברבינו חננאל. זה היסוד של רבינו חננאל. אם אנחנו לא חוזרים, אז, סליחה, אם אנחנו לא חוזרים, הרב יכול רק להגיד את השורה הסופית, אנחנו סומכים על דעת הערוך, שפסיק רשע דלא ניחא ליה זה מותר? לא פשוט, אין בזה, לא נפסקה בזה הלכה ברורה. אין על זה מספיק, והשאלה אם זה רק הערוך, אז בעלי התוספות נחלקו, כידוע, והאחרונים כבר מצאו שייתכן שהרמב"ם סובר כמו הערוך, אולי עוד ראשונים סוברים כמו הערוך, והנקודה הזאת היא לא, אנחנו רגילים להחמיר, בעלי התוספות החמירו לאסור מדרבנן, וככה רגילים, שפסיק רשע דלא ניחא ליה אסור מדרבנן, לא פוסקים כערוך. אבל אין בזה דברים מספיק חדים. פה למשל, בעניין מסוכריה דין זייתא, אנחנו נראה את זה, שקיבלו את תוספות. חוששים לתוספות שבפסיקה זו ניחא ליה אסור מדרבנן. אף על פי שזה לא פסיקה מספיק זה, כי הערוך כנראה הוא לא לבד. ובסך הכל אנשים נוהגים להחמיר כתוספות. כן, כן. פסיקה זו ניחא ליה מחמירים. טוב, יופי. טוב, אז זה היה ככה. יישר כוח גדול. לא מקומית, אבל היא פרסה להרבה דברים, לכן פתחנו אותה, ומקווה שביארנו דברים נכונים, וגם הסיכום הזה של הלכות רפואה, יש בו שכל, שמדוע לא מתחיל כל ההערה הזאת של פסיק רשע, שהרי זה לא מתחיל, זה הרי לא מנחה פה, זה גזירה, וזה ברור טוב, אני חוזר על עצמי, הגזירה הייתה רק רפואה מובהקת בכוונת רפואה, ולא בדברים רגילים של שבת, שלא היה לי על הדעת. שיש תמים תעבוד. יפה, טוב. יישר כוח גדול. יישר כוח. נשתדל שבפעם הבאה כבר נלמד פרונטלית, ונקווה גם שנתחיל פרק חדש, שבאו יותר אנשים, נעשה השתדלות. טוב, אז בלי נדר, נתחיל אלו קשרים. יוסי, יש לך קשרים, אז תפעיל אותם. איפה שיש קשרים לא צריך פרוטקציה. טוב, חבר'ה לך, לילה טוב, יהיה בשורות טובות, לילה טוב לכולם. שלום, שלום.